יופי, שסתכל עליי טוב טוב בעיניים. הבריחה הזאת של בית היא המשך של מסע בריחה חובק עולם, אשר הותיר את רעייתו עגונה. לפני 17 שנה הוא ברח, ומאז אני מחפשת אותו, מסרף נתת גט. הסיפור הבלתי יאמן של בית החל כשהסתבר בשוד אלים ונכלה לחמש שנים. עם שחרורו התחתן ונמלט מהארץ. הוא הרס לי את החיים אחת משמעת, אבל בזמן הזה הוא סידר לעצמו את החיים. יש לו שתי בנות, יש לו משפחה, ואצלי, מה יש לי? לאחר שהתייאשה אשתו העגונה, היא פנתה לבית הדין וביקשה את עזרתם באיתור בעלה. בית הדין הרבני, שפועל כבר שנים למען מאות נשים עגונות, הרים את הכפפה ופנה לחברת חקירות כדי לסייע באיתור בית. לפני 11 שנים פנו אליי מהנהלת בתי הדין וביקשו ממני לטפל בתיק הזה. הפרטים הראשונים שקיבלתי, שזה שהוא איזשהו אדם שריצה עונש מאסר, לאחר עונש המאסר השתחרר, התחתן, אשתו נכנסה להיריון, ואז למעשה בגלל לחצים שהיו עליו, לקח את הרגליים וברח מהארץ. במהלך כל השנים האחרונות הצליח בית להימלט ויותיר את אשתו עגונה כאן בישראל. עכשיו כבר שאני מתקרבת לגיל 40 והשעון ביולוגי שלי מתקתק ואני לא יכולה אחר כך להביא ילדים. התפנית בעלילה מתחילה ביום רביעי בשבוע שעבר. קיבלנו את האינדיקציה שהוא נמצא באוליאנובסק, 1,000 קילומטר ממוסקבה. שלחנו לשם חוקר מקומי. החוקר המקומי חזר ואמר, תקשיבו, יש פה כמה כתובות, הוא בוודאות פה. ביום ראשון השבוע, אחרי המידע על מיקומו, מתקדמים לשלב הבא. הודעתי לבית הדין להטיס מיד דיינים לאוליאנובסק. הדיין עלה על טיסה, הם הגיעו ב-4 לפנות בוקר, בלילה שבין ראשון לשני. האישה כבר באוליאנובסק. 8 בבוקר, אוספים את כולם, את הדיינים, את האישה ואת הבת שלה, ונוסעים אליו הביתה. הדיינים, אשתו העגונה וביתו, מתייצבים בפתח הבית ברוסיה, אך נותרים בחוץ. ממתינים שבית יפתח להם את הדלת. אחרי שבית הבין שסגרו עליו, הוא נמלט מהבית. נכנסנו אליו הביתה, הוא לא רצה לפתוח את הדלת, לא הוא ולא אשתו. הוא ברח מהחלון ועבר מולנו עם האוטו. כעת מבינים שרק לחצים יגרמו לו לתת את הגט. אני התקשרתי אליו והבהרתי לו את תמונת המצב. אמרתי לו, תקשיב, אנחנו לא עוזבים ללא גט, לא יעזור כלום. זה ויקטור, אנחנו מחכים לך פה. אתה מגיע? עזבו אותי. תקשיב, שלא תגיד אחר כך לא אמרתי לך. הרכוש שאיתרנו בסכנה. עכשיו תחשוב טוב, אתה מגיע או לא? הבנת? הבנתי. בית הבין שמכאן הוא כבר לא יוכל לחמוק וחזר לביתו. ואחרי 17 שנים גם פגש את אשתו וביתו, וטקס הגירושין החל. המסר שעולה מהסיפור הזה ומסיפורים אחרים, שידו הארוכה של בית הדין מגיעה לכל מקום בעולם, ואין טעם לברוח, כיוון שבשורה התחתונה, בסוף כולם נתפסים וכולם נותנים גט. למרבה ההפתעה, יש גם סיום טוב. הדיינים ובית התיישבו עם גרושתו הטריה והרימו כוסית לרגל סיום המסע המתיש. לכן. שלא כצפוי נוצרה ידידות בין הגרושה הטריה לזוגתו הנוכחית של בית. עוד על הרגע הזה ציפינו. 11 שנים של מרדף, והנה, האיש שם כובע חרדי על הראש ומקריא את הגט לאשתו. לאחר 17 שנים של סיוט, עכשיו היא יכולה להתחיל את חייה מחדש. התפרצתי בבכי. כאילו השתחררתי. השתחררתי מהכאב שהיה לי כל החיים.